ועליכה ברחבה, היון חסידי בפרשת השבוע מפי הרב נחמיה רענן, ראש ישיבת הבקעה שדמות נריה. שלום, בפרשת השבוע, פרשת בלק, מתואר איך בלק מנסה לשכנע את בלעם לבוא ולקלל את ישראל. והוא שולח שליחים לקרוא לו, ובלעם אומר לה, שליחים, אני לא יכול לעשות שום דבר נגד רצון השם, אני צריך לשאול את הקדוש ברוך הוא בעניין הזה. ואז נאמר, ויאמר אלוהים אל בלעם, לא תלך עמהם, לא תאור את העם כי ברוך הוא. התגובה האלוקית לבלעם, אסור ללכת, לקלל את עם ישראל, וככה אומר באמת בלעם לאותם שליחים, ויקום בלעם בבוקר, ויאמר לשרי בלק, לכו אל ארצכם, כי מעין אדוני לטיטי להלוך עמכם, ויקומו שרי מואב ויבואו אל בלק, ויאמרו לו, מעין בלעם הלוך עמנו. בלק לא מתייאש, ושולח עוד משלחת, אולי היא תצליח לשכנע את בלעם? ושוב בלעם אומר להם, ויאן בלעם ויאמר אל עבדי בלק אם יתני בלק מלוא ביתו כסף וזהב לא אוכל לעבור את פי ה' אלוהי לעשות תנאות גדולה ותעשוו נא בזה גם אתם הלילה וידע מה יוסף ה' ידבר עמי ויבוא אלוהים אל בלעם לילה ויאמר לו אם לקרוא לך באו אנשים קום לך איתם ואך את הדבר אשר אדבר אליך אותו תעשה כלומר התשובה, התשובה התגובה האלוקית למשלחת השנייה זה אתה יכול ללכת אבל את הדבר אשר אדבר אליך אותו תעשה. והשאלה המתבקשת היא, הרי הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהוא ילך לקלל את ישראל, ולכן התגובה למשלחת הראשונה הייתה שלא תלך עימם. אז למה פעם השנייה הקדוש ברוך הוא אומר לך עימם? אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה את השליחות הזאת, אז למה הוא שולח את בלעם? למה הוא מאפשר לו ללכת בדרך הזאת? הגמרא מסכת מכות בדף י עמוד ב', מביאה מימרא אמר אבו ברב, נא אמר אבו נא וארמילא אמר אבו אמר אבי אלעזר. מן התורה ומן הנביאים ומן הכתובים, בדרך שאדם רוצה ללך בה מוליכים אותו. כלומר, יש לנו הוכחה גם מהתורה, גם מהנביאים וגם מהכתובים, יש לנו הוכחה לעיקרון הזה, שבדרך שאדם רוצה ללך בה מוליכים אותו. וההוכחה מן התורה, דכתיב לא תלך עמהם, וכתיב קום לך איתם. כלומר, מהשינוי בתגובה האלוקית למשלחת השנייה לעומת המשלחת הראשונה, לומדים חכמים, שיש עיקרון כזה שבדרך שאדם רוצה ללך מוליכים אותו. בגלל שבילעם מאוד מאוד רצה ללכת ולקלט את ישראל, ככה משתמע, הוא מנסה עוד פעם. אז הקדוש ברוך הוא מוליך אותו באותה דרך שבה הוא רצה ללכת, כביכול הקדוש ברוך הוא זורם איתו בדרך אה, שאותה הוא רצה. רמצת הכוכן מלובלין, בספרו צדקת הצדיק באות ס"ד, כותב בהקשר הזה את המשפטים הבאים: פעמים שרואה רואה בבירור שהשם יתברך מסייעו, הוא מסכים עם מעשיו, כלומר, אדם לפעמים רואה שיש סייעתא דשמיא, שהדברים הולכים כמו שהוא תכנן, כמו שהוא ציפה, ואז הוא יכול לחשוב שהקדוש ברוך הוא מסייע לו בגלל שבאמת הקדוש ברוך הוא מסכים עם דרכיו. אומר על זה רב צדוק, אם כל זה אינו ראייה כי מעשיו ישרים באמת, ועל זה נאמר מדריכה בדרך תלך ודרשו חז"ל, בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. כלומר, המציאות, העובדה שהמציאות מתיישבת ומסתדרת וזורמת עם האדם, לא יכולה להיות הוכחה לכך שהקדוש ברוך הוא באמת רוצה במעשיו. שהרי למדנו מבילעם, שבדרך שאדם רוצה ללך מוליכים אותו, וגם כאשר הדרך היא באמת דרך לא ראויה ולא רצויה, בכל זאת הקדוש ברוך הוא כן מוליך את האדם באותה דרך. בהמשך כותב רב צדוק, ועל זה נאמר לא בשמיים עמי, ואף על פי שעזרו לרבי אליעזר בדרך נס להראות שהדין עמו, לא סמכו על זה חכמים שחשבו שמפני שהוא רוצה ללך בדרך זו. כלומר יש לנו את הסיפור של תנורו של נחנאי בסוגיה מסרית במציע בדף נ"ט ושם מסופר ומתואר איך שבמחלוקת בין רבי אליעזר ורבי יהושע במעמדו של אותו תנור, אז רבי אליעזר אמר, קוטלי בית המדרש יוכיחו, וכולי, והמעיין, וכולי, והמציאות בעצם באמת הוכיחה, כדעת רבי אליעזר, ועדיין לא השתכנעו מכך, למה? בגלל שלא בשמיים היא. מה זה אומר? זה אומר שגם כאשר המציאות מוכיחה כאחת השיטות, בגלל שההלכה לא בשמיים אלא בארץ, אז אולי בגלל שרבי אליעזר היה מאוד מאוד דבק באותה שיטה, אז בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותה, הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו על פי דעתו ושיטתו, אבל זה עדיין לא אומר שזאת השיטה הנכונה. בהמשך אומר רב צדוק דבר מדהים בהקשר הזה, וזה הייתה גם כן תלונות בני ישראל, אתם עמיתם את עם השם. כלומר ראינו פרשת קורח, שעם ישראל מתלונן אה, למשה ואהרון, אתם עמיתם את עם השם. כן, אחרי הסיפור של קורח ועדתו, הבליעה, של קורח, דתן ואבירן באדמה, ומות 250 איש, עם ישראל מתלוננים למשה ואהרון, אתם עמיתם את העם השם. ולכאורה זה דבר שהוא תמוה, אתם עמיתם את העם השם, הרי ברור שהיו פה ניסים גדולים, שהוכיחו שזה רצון השם, הקדוש ברוך הוא המיט אותם, זה לא משה ואהרון. אלא מסביר רב צדוק, אף על פי שראו הפלגת הנס בעובדם, מכל מקום חשבו על זה, כי לא בשמיים היא, ואין לסמוך על זה, שהדין עם משה ואהרון נגד קורח ועדתו. רק אתם רציתם ללך בדרך זה, וזכותכם גדול ולככה מתם. כלומר, עם ישראל אומרים כלפי משה ואהרון, על פי העיקרון הזה, שבדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו, הקדוש ברוך הוא זורם עם האדם כאשר יש לו רצון חזק בכיוון מסוים, זה עדיין לא אינדיקציה לכך שהכיוון הזה הוא כיוון של אמת. בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו, זה אומר שהקדוש ברוך הוא מחזק את האדם מאותה דרך שבה הוא רוצה ללכת. אבל זה עדיין לא מהווה אישור והוכחה להסכמה האלוקית על אותה דרך, יכול להיות שהדרך היא לא רצויה. להבדיל, כמו הסיפור של בלעם, שההליכה לקלל את ישראל ודאי שזה לא רצון השם, אבל בגלל שבלעם מאוד מאוד רוצה, הקדוש ברוך הוא הולך וזורם איתו. יש פה שאלה מאוד גדולה. אם כך, איך אפשר לסמוך על המציאות? איך אפשר לדעת האם הדרך שבה אני הולך היא דרך נכונה, היא דרך טובה, או שלא? אם לפעמים הקדוש ברוך הוא מסייע גם דרכים שאינן רצויות, אז האם באמת אי אפשר בכלל לסמוך על המציאות, ועל פי ההתנהלות של המציאות לראות האם הדרך הזאת היא נכונה? או רצויה. אז בפסקה אחרת בצדקת הצדיק באות ל"ט אומר הדוק כך: פעמים נדמה לאדם שיש לו סייעתא דשמיא לדבר שהוא עושה. אל יסמוך על זה לומר שדבר טוב הוא, דלולי כן לא היה קדוש ברוך הוא עזרו. שרק הבעל יתאם מסיים אותו, אבל הבעל יתאם אמרו רק פותחים לו, ולא מסייעים אותו. אבל בכל זאת, למרות שהבעל יתאם מסייעים, והבעל יתאם רק פותחים, עדיין הוא לא יכול להסתמך על המציאות שיש לו סייעתא דשמיא כדי לדעת שבאמת המעשה רצוי. דמכל מקום, פעמים יש, דה לניסיון, סיור וכיוצא. כלומר, אומר רב צדוק, לפעמים העובדה שמשמיים מסייעים לאדם, זה רק ניסיון, ניסיון לאדם, עד כמה הוא יהיה ערני. לשים לב שהדרך שלו היא דרך שגויה, ולכן לא רוצים ב, בדרכו, ועדיין מסייעים אותו כדי לנסות אותו. ויש לו הוכחה לדבר, לרב צדוק, ממיכה, מהסיפור של פסל מיכה בספר שופטים. שאמר עתה ידעתי כי היטיב השם לי, כי היה לי הלוי לכהן, הרי שחשב שהיה לו סייעתא דשמיא ועזר אלוקי להזמין לו הלוי לכהן ולהיטיב לו, למרות שברור שזה היה דבר לא ראוי, ברור שזה היה עבודה זרה, פסל מיכה. בכל זאת הוא הרגיש שהקדוש ברוך הוא עזר לו, שהלוי שהל... הגיע, ועכשיו הוא חשב שהלוי יהיה לו לכהן. בסוף הפסקה הזאת רב צדוק באמת מתעודד עם הקושי, אבל אטואנן מיידינן, מייחקעתינן. כלומר, איך אפשר לדעת מאיפה המעשה מגיע, אם זה מעשה שהוא רצוי, שהוא נכון, או שהוא לא רצוי? ופה יש עצה אשר צדוק מייעץ. והעצה לזה תפילה ותחנונין לרחמי שמיים המועילים להפך גם השורש, כמו שאמרנו במקום אחר על הפסוק, לב תאו ברע לאלוקים, דבריאה בכל מקום, היינו יש מאין כאן נודע. אומר רב צדוק, באמת, הדרך היחידה להתמודד עם, ה עם הספק הזה, והשאלה הזאת, האם המעשה רצוי או לא רצוי, אם המציאות עצמה היא לא אינדיקציה, זה על ידי תפילה ותחנונים, שהקדוש ברוך הוא יזכה את האדם שבאמת אה, מעשיו יהיו רצויים, וגם כאשר זה מגיע מאיזה נקודה מאוד עמוקה של שורש, לב טהור ברע לאלוקים. כלומר התפילה יכולה אפילו להפך את השורש, ולהפך את השורש חלילה אם יש בו נקודה של רע, להפך לטוב, וההתמודדות יכולה להיות באמצעות תפילה, שהקדוש ברוך הוא מתפלל לאדם, שהקדוש שיאיר את עיניו ויכוון אותו בדרך נכונה. יש תורה של מאה שילוח, האדמור מאישביצה, רבו של בצדוק קוראים ילבין, גם בפרשה שלנו, אבל על פסוקים אחרים. בברכות של בלעם נאמר, כִלא נחש ביעקב ולא קסם בישראל, כעת יאמר ליעקב לישראל מה פעל אל. אומר מאה שילוח, מה זה נחש ומה זה קסם? מה הפירוש של כִלא נחש ביעקב ולא קסם בישראל? אומר מאה שילוח כך, הנה נחש הוא התעקשות בדבר. מבלי להסיר דבר זה מדעתו. וקסם הוא להפך, דהיינו אם הוא סופק בדבר, אם לעשות או לא. רואה אם אלך לו כשורה וכסדר יעשה, ואם לאו לא יעשה. וזהו קסם, היינו לראות כפי שהתנהג מעצמו. כלומר, הנחש זה הליכה בנחישות, באיזושהי ודאות, שזו הדרך, וכך צריך להתנהל. לעומת הקסם, שהוא מצב שבו האדם לא בטוח, וזה התנהלות שאומרת בוא נראה. מה תהיה ההנהגה האלוקית אם תהיה סייעתא דשמיא אז נעשה, ואם לא, לא נעשה. אומר מי השילוח על שני הדברים האלה, ושניהם אסורים שלא במקומם הראוי להם. כלומר כל אחד מהדברים האלה, יש מצבים מסוימים שבהם ראוי לנהוג, בנחש, לפעמים בקסם, אבל כשמתנהגים באחד מהם שלא במקומו זה דבר שהוא בעייתי. ואז אומר מי השילוח, מתי צריך להתנהג בכל אחד מהם. דהיינו, ואם ידע אדם בבירור את רצון השם יתברך, אסור לו לחשוד בדבר. ולעזוב הדבר כפי שהתנהג מעצמו, רק צריך להתגבר כארי ולעשות בתקיפות. מקום שאדם מסופק בדבר אסור להיות בתקיפות, רק להתבונן כפי שהתנהג בדבר מעצמו, בלי דעתו כלל. כמו שמצהינו בגמרא שרב בדק במברה, היינו שהספינה באה לנגדו בלי שום השתתלותו, מי זה הבין כי מהשם הוא, ובלי הסימן הזה לא היה נוסע. אומר ימי השילוח ככה שכאשר אדם יש לו ודאות מאוד ברורה וגמורה, מהו רצון השם ממנו? שם צריך להנהיג בנחש. אבל כאשר הוא באמת לא יודע, והוא לא בטוח, ויש לו ספק, אז נכון להנהיג בקסם. בהמשך אומר, מהשילוח, שזה בעצם ההבדל בין בחינת יעקב לבחינת ישראל. ידוע שבחינת ישראל, זה הבחינה הגבוהה של עם ישראל, בחינת יעקב זה הבחינה השפלה. ולכן ככה מסביר מהשילוח את הפסוק, כי לא נחש ביעקב, ולא קסם בישראל. כאשר אדם בחינת יעקב, בדרגה שמסופקת, בדרגה יותר נמוכה, שאין לו ודאות, אז כי לא נחש ביעקב. לא נכון להתנהג בנחישות ונחרצות בגלל שאתה לא בטוח אז אתה צריך להתנהג בזהירות ועדינות מצד שני ולא קסם בישראל כאשר אדם בדרגה של ישראל שיש לו ודאות לגבי רצון השם שם צריך ללכת בצורה של נחישות וודאות ולהתמודד ולהילחם ולשבר את המניעות ואת כל המכשולים והמחסומים ולא לנסות לראות איך זה מתנהג אז יש לנו פה שתי עצות להתנהלות מול המציאות במקום שספק האם עשייתא דשמיא, ההצלחה, האם היא מעידה על רצון השם, האם זה נכון או לא נכון, יש את התפילה של רב צדוק, ויש את ההבחנה והחלוקה של, של רבו של רב צדוק, של האדמו"ר מישביצה, בעל מי השילוח, אה, תלוי באיזה מקום. בהקשרים שיש לאדם ודאות מה רצון השם, אז המציאות לא יכולה להיות אינדיקציה, והוא צריך ללכת אפילו להתמודד עם המציאות. מקומות שבהם אדם מסופק, מהו רצון השם, אז שם יש לגיטימציה לבוא ולהתנהג ולראות. מה המציאות, לאיפה המציאות מכוונת. שנזכה ללכת בדרכי השם ולעשות את רצונו באמת וגם להצליח בדרכנו בעזרת השם. שבת שלום, שורות טובות, ישועות ונחמות